אני משתין בלילה מפוסט טראומה. הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? עכשיו, כל הבית מתפורר לך מול הפרצוף, חברים שלך מתפרקים לך, אתה נפצע. אתה נפצע ספציפית, נשבר לך הגוף, אבל אתה יוצא בנס. אז אני לוקח את עצמי בידיים ומפנה את הצמד שלי לטנק תחת אש. אחרי זה אתם לא ממלאים לי דוח פציעה? מי זאת הקצינת נפגעים שלי? איפה הוועדה? איפה? מי היה אמור לקחת אותי ליחידה לתגובות קרב? וזה אחרי התקלויות. שנצאו אותי בקרב ולהילחם לבד. שצים, אתה היית מח"ט גולני, נכון? הייתי מח"ט גולני. אני הייתי גם גולנצ'יק, למה אתם לא מטפלים בי? אני הרגתי בשבילכם בידיים האלה. אתם אומרים מחבלים דם על הידיים? אני הרגתי בשבילכם יותר מ-40 איש. רצחתי. אז מה אתם פה היום? 9 שנים אין לי 1%. אמא שלי צריכה לשלם לי את הכל? 10,000 שקלים, 100,000 שקלים, מה נראה לכם? פה ככה זה עומד. אמא שלי שילמה לי את הבית חולים של הפציעה שלי בעזה. אתם תבעתם את אמא שלי. אין לי דוח פציעה. מי זאת הקצינת נפגעים שלי? מי זאת? יום אחרי מצאתי את עצמי מחוץ לגולני למזי. בא למזי, מספר ככה הביא התלהמות, מרגמות, לפיצ'ים, מתאבדים, מתפוררים. אומרים לי, נפצעת בגולני, נשמה, לך לגולני, מה אתה רוצה פה, תתקדם, עזוב אותנו. מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה, מתזזים אותי בצבא, ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי. ואני מתלונן, אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט טראומה. הוא בא אליי ואומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול להפקד ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להצליח בחיים? ואני הייתי מועמד לטייס, והייתי בפרויקט חבצול של מודיעין, היה לי מוטיבציה הכי גבוהה מגולני, אחרי טירונות, הלכתי לגיבוש שייטת, רק לתרום, רק לתת. כל המשפחה שלנו תרמו בצבא, אתם פה בזכותנו. יש לכם עוד משהו להגיד? כי הנתונים שאתם מציגים הם שטויות. שקר. את יודעת את זה ואתה יודע את זה, וגם אתה יודע את זה. כולכם פה, כל המערכת כשלה.